אני לא משווק את העסק שלי, ואם אני עושה את זה, אני עושה את זה ממש לא טוב. זה דבר מאוד קשה לי. יש לנו הרבה לקוחות שהם פשוט חווים תסכול, מרגישים איזושהי הצפה, הם לא יודעים מי מימינה, מי משמאלה, מה עושים בתוך כל השיווק הזה, מאיפה מתחילים. קודם זה היה, אוי, אני צריכה מכירות ושיווק, ומי צריך את כל הדבר הזה? וואו, אני שונאת מכירות, אני שונאת שיווק, אני לא רוצה להתעסק עם זה. אנחנו רגע לעשות סדר בתוך השיווק ולהסביר מה זה שיווק, איך עושים את זה נכון ואיך אנשים חושבים. כשנבין איך אנשים חושבים, נדע איך להשפיע עליהם. צריך לעשות דברים נכון וקל, שיצליחו ויעבדו בשבילך כל הזמן, בלי שתצטרכי כל הזמן להקדיש לזה המון המון אנרגיה. יש לי מין תחושה שהיא מרגישה אותי, ואז היא יכולה לומר לי דברים שאני לוקחת אותם איתי. זה מאוד משמעותי בשבילי כזה דבר. מישהו ככה רואה אותי, יכול לכוון אותי בדרך. אין דבר כזה אנשים שאין להם כסף, הם פשוט ישלמו אותו למישהו אחר. אם מישהו בחר לא לשלם לכם, זה רק בגלל שהוא לא הבין למה אתם שווים את הכסף הזה. אבל מה שהיא מביאה זה לא כבד, זה לא קשה, זה קליל וזה עם המון הומור. ובעצם שיווק אפקטיבי, מה שהוא מייצר זה הוא מייצר ללקוחות ביטחון. זה מיקד לי מקומות שהיו חסרים. פתאום אני רואה דברים ואני אומר, רגע, אבל יש דרך אחרת, יש צורת עבודה, יש התנהלות, העסק יכול לגדול. כל אנשים שהם בשלב לקנייה 4 או 3, אין, אתם לא פוגשים אותם, אתם לא רואים אותם, אתם לא מתעסקים איתם. אתם יכולים, זה רק ייקח לכם מלא זמן ומלא אנרגיה. מה שחלקו לנו פה בסדנה, לפי דעתי, זה משהו שהולך להיות לי בארנק קבוע. זה השלב שהמידע שאני צריך לתת לו זה לא מה אני עושה ואני כמה אני טוב, אלא למה דווקא אני. אנחנו רוצים לפגוש את הבן אדם, את המנטור, שיעזור לנו להבין בזמן מאוד קצר איך לעשות שינוי שאנחנו רוצים לעשות אותו כבר תקופה כל כך ארוכה ואנחנו לא מצליחים לבד, וזה מה שנוגה הצליחה בסדנה בפחות מ4 שעות לעשות.